אנחנו לא מנסים לכפות על אף אחד את האהבות שלנו, אנחנו בדרך כלל מנסים לזהות תופעות שקשורות עם הצד השני, ופה הייתי רוצה רק להצביע על תופעה מאוד יפה שאנשי מכירות עושים ממנה ממש מטעמים. וקוראים לזה איתותי לקוח. מה זה איתותי לקוח? אנשים כל הזמן מאותתים לנו איתותים תוך כדי שיחה שמאפשרים לנו א' לטעות על קנקנם וב' לדעת על מה לדבר ועל מה לא לדבר וכדומה. מה הם מאותתים? הם מאותתים בדרך כלל בנסיעה במונית, כן? אתה תקוע עם הנהג מונית, הוא מספר לך דברים אישיים, אתה מספר לו, ובסוף אתה יודע הכל. בין טיסות ארוכות מספרים סיפורים אישיים, וכך הלאה וכך הלאה, כל הזמן מספרים דברים אישיים. אצל ספר, הספרים יודעים עלינו המון. גם אנשים שעוסקים במכירות, מכל הסוגים, שומעים הרבה מאוד איתותים. עכשיו, על מה אנשים בדרך כלל מאותתים? על אותם דברים בעברם או באישיותם שמאפשרים להם להציג את עצמם באור הכי חיובי שהם יכולים. עכשיו, כל אחד מאיתנו תופס את עצמו חיובי בתחומים אחרים. אז הוא היה רוצה שהסביבה תדע על כך. במקום לומר את זה במפורש, הם מאותתים לנו. כמו לדוגמה שנניח בן אדם שעיקר גאוותו על כך שהוא מאוד משכיל, אז כשאתה בא למכור לו, נניח דבר הכי בנאלי בעולם, שולחן, אז הוא אומר, אתה אומר שולחן? אני זוכר בתקופה שאני ישבתי על הדוקטורט, אתה שומע, היה לי שולחן כמו זה, אבל הרבה יותר עבה. עכשיו, אם אתה אטום, אז אתה אומר לו, אוקיי, והשולחן הזה נראה לך בסך הכל. הרגת לו את הדוקטורט עם כל הלימודים. אבל אם יש לך טיפה רגישות, אתה שואל, דוקטורט, באיזה נושא? רגע, והיום אתה עוסק בכך וככה. אתה זוכר, אתה חוזר על פרט מסוים שהוא אמר, וכך נוצר קשר חזק, גם קלטת על מה הוא רוצה לשים דגש וכך הלאה. יש אנשים שעיקר גאוותם על כך שהיו בתפקיד בכיר בצבא, סגן אלוף, תת אלוף, אלוף משנה, גם כן מכל זווית זה מגיע. אתה בא למכור לו שולחן, אתה אומר שולחן. אני זוכר בתקופה שישבנו בפום, בית ספר לפיקוד ומטה, שם היו שולחנות, או אני תמיד אמרתי לחיילים שלי, אתה תשמור על השולחן, הוא ישמור עליך, או איזה שטות כזאת. זאת אומרת, היו לך חיילים, יפה מאוד, יפה מאוד. יש אנשים שעיקר גאוותם על הילדים שלהם, מה יותר טבעי מזה? בן אדם בא לקנות מחשב, הוא אומר, זה לא בשבילי, זה בשביל הבן. הוא בן 5. אבל מה? כל פקודות הדוס הוא יודע. ווינדוס הוא כבר שכח. הוא תמיד היה מוכשר. רצו להקפיץ אותו כיתה, אני אמרתי שיהיה נורמלי, כן. הוא לא נפל רחוק מהעץ, כל מיני כאלה. או אחד שבא לקנות מכונית, הוא אומר, זה לא בשבילי, זה בשביל הבת, היא לומדת משפטים בבר אילן, צריכה בגש גדול בשביל החומר נפץ. כל אחד עם הסיפור שלו. יש אנשים שעיקר גאוותם על האזור שבו הם גרים. אצלנו בחיפה אנחנו נתקלים כל הזמן באנשים שבאים לקנות דבר מה בסופרמרקט ושואלים, לכם יש הובלות לדניה? יש הובלות לכל מקום, אבל הם רוצים שיהיה ברור. שסיפרו לי פעם איזה חברת רכב על בן אדם שקנה אוטו ונורא כעס, הוא אומר, תשמע, אני יום אחד לא נהניתי מהאוטו הזה, יום אחד לא נהניתי. אני אסביר לך, הצמיגים לא שווים כלום, לא שווים פרוטה. אני כל בוקר שאני יוצא בסיבוב מכפר שמריהו ימינה, הצמיגים מצפצפים שזה בלתי נסבל. עכשיו, אם אתה אטום, אתה אומר לו, אתה יודע מה, בוא נעשה סיבוב, נשמע את הצפצוף. אבל אם יש לך טיפה רגישות, אתה אומר לו, כפר שמריהו, אז אתה שכן של אברמוב. במסיבה היית? כל מיני כאלה. יש אפילו איתות ישראלי מקורי שלנו, שאין בכל העולם. זה פטנט שלנו מקורי של אותם ישראלים שעיקר גאוותם על כך שהיו איזו תקופה בארצות הברית. זה כבוד גדול. יש תואר כזה, קוראים לזה GIA, Givezin in America. הוא היה באמריקה. יש גם תואר שני לזה, דרך אגב. תואר שני זה MGM. MGM זה קיצור של מדגנצה משפוחה. הוא היה באמריקה עם כל המשפחה. אוקיי? גם כן, אתה בא למכור לו משהו, אתה אומר פה, אני זוכר בתקופה שהייתי בארצות הברית, אתה שומע, בשליחות, וכך הלאה וכך הלאה. ואנחנו לא רק שאנחנו קולטים את האיתותים האלה, אנחנו ממשיכים אותם.